שלום חברים, זהו עדכון לגבי תוכנית Well for All Team. מזה זמן רב מדובר על שדרוג התוכנית בפרויקט שנקרא Genesis, בראשית. הפרויקט קרוב מאוד לסיום והנהלת Well for All Team רוצה לסיים אותו בצורה הטובה ביותר שאפשר. למה אנחנו מצפים מהשדרוג? לממשק משופר, יציבות לחברה שזה מתבטא ברווחים גבוהים יותר, תוכנית תגמול חדשה שמחלקת יותר רווחים כי יהיו יותר מקורות הכנסה לחברה, והעברה של חשבונות לאתר המחודש. לשם כך האתר יפסיק פעילות לכ-30 ימים. החברה מתחייבת לכך שאף חבר לא יפסיד כסף לא מהמעבר ולא באתר המחודש. כל מה שעליך לעשות זה לעזור בסבלנות ולהתעדכן. אנחנו בקשר יומיומי עם הנהלת החברה ונעדכן ברגע שיעדכנו אותנו. בניגוד לאתרים רבים אחרים, שיתוף הפעולה איתם הרבה יותר הדוק. לסיכום, האתר ירד לצורך השדרוג לכ-30 ימים, החשבונות יועברו עבורכם לאתר החדש, תוכנית התגמול תשתנה, ויש לעקוב אחר הודעות חדשות. תודה על ההבנה והסבלנות.